פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם בשבת זו פרשת תצווה שנת תשע"ד היא הפרשה שעוסקת בעיקר בבגדי הכהנים, הן בבגדי כהן אדיוט והן בבגדי כהן גדול. ובדרך כלל פרשת תצווה היא הפרשה שמהווה את הפרשה המקדימה את ימי הפורים, ובשבת בשנה פשוטה קוראים פרשת זכור. השנה בסייעתא דשמיא אנחנו בשנה מעוברת, אז יש לנו את האפשרות לעמוד על כמה וכמה נקודות בפרשה, ועיקר הנושא שנעסוק בו היום בסייעתא דשמיא הם שני הפסוקים הראשונים שבפרשה. אומרת התורה בתחילת פרשת השבוע, ואתה תצווה את בני ישראל ויקחו אליך שמן זית זך, כתית למאור, להעלות נר תמיד, באוהל מועד, מחוץ לפרוכת אשר על העדות, יערוך אותו אהרון ובניו מערב עד בוקר לפני השם, חוקת עולם לדורותם מאת בני ישראל. הפסוק הבא, ואתה הקרב אליך את אהרון אחיך ואת בניו איתו מתוך בני ישראל לכהנו לי, אהרון, נדב ואביהו, אלעזר ואיתמר בני אהרון. אלה שלושת הפסוקים שאנחנו בעזרת השם נעמוד בהם בשיעור היום. אני לא יכול למנות לכם כמה מהראשונים והאחרונים שואלים שאלות על שני הפסוקים הראשונים בפרשה. אם אני נזכר ברפרוף מה שראיתי השבוע, השאלות ששואלים מסביב לפסוקים הראשונים, למעלה מ-50 שאלות ראיתי על הפסוקים האלה. אם תפתחו את האלשך הקדוש על תחילת הפרשה, 15 שאלות. אם תפתחו את האברבנל, עוד 10 שאלות לפחות. תפתחו כלי יקר, עוד 10 שאלות. רבותינו מאוד מתקשים בהסבר שני הפסוקים הראשונים שבפרשה, לכאורה פסוקים מאוד פשוטים, שנמצאים גם כן, אין פסוק פשוט, אבל זה פשוט פסוק מאוד מובן, הוא לא פשוט קשה להבנה, שצריך לשאול עליו כל כך הרבה שאלות, אבל לא השאלה היא סביב המשמעות של המילים שבפסוקים האלה. השאלות של רבותינו, בעיקר על מיקומה של הסוגיה הזאת בפרשת תצווה. זה רוב השאלות שרבותינו עוסקים בתחילת הפרשה. אני את השאלות הראשונות מצאתי באברבנל, הוא המקור הראשון לכל השאלות, ולכן אני אקריא ממנו, לראות שכבר קודמים שאלו את השאלות ואחריו שאלו את השאלות, היות ואת רוב השאלות שם ראיתי לראשונה, אז אני מזכיר אותו ראשון. השאלה הראשונה שהוא שואל, מה פתאום התורה מצווה כאן על עניין הנרות? התורה עוסקת בפרשיות האלה, עוסקת התורה בבניית המשכן. פרשת תרומה, מצווה הקדוש ברוך הוא איזה תרומות להביא למלאכת המשכן. אחר מכן מצווה הקדוש ברוך הוא איזה כלים לעשות למשכן. אז מילא הוא אומר, כרגע התורה עוסקת בבניית המשכן. פרשת תצווה עוסקת התורה בבגדי הכהנים. מה נכנסת פה לנושא הזה של הדלקת המנורה? הדלקת המנורה צריך כשיסיימו את המלאכה, שיגמרו להכין את הכלים, ויגמרו להכין את הבגדים, והמשכן יחנך, שם תצווה אותנו ויקחו אליך שמן זית זך. מה זה נוגע? כרגע עוסקים בבניית המשכן ובהכשרת הבגדים לעבודת הכהנים. שאלה מספר אחת. שאלה מספר שתיים, הוא שואל, למה כתוב ואתה תצווה ולא כתוב ואתה צווה? מה זה תצווה? ואתה צווה, כמו שנאמר בפרשת אמור, שם התורה מדברת על הציווי של השמן, אומרת התורה, וידבר השמן משה לאמור, צו, אומרת התורה, צו את בני ישראל, ויקחו אליך שמן זית זך, כתית למאור. שם לא כתוב אתה תצווה, כתוב צווה, צו את בני ישראל. שאלה נוספת שהוא שואל, למה כתוב בשתי נוכחויות, ואתה תצווה? היה לומר, ואתה צווה? שאלה נוספת. דבר נוסף הוא שואל, מיד לאחר שהקדוש ברוך הוא אומר למשה רבינו, להביא שמן למנורה, אומר הקדוש ברוך הוא למשה רבינו, ואתה הקרב אליך את אהרון אחיך. הוא שואל, הפסוק הזה צריך להקדים את הציווי של השמן. מי ידליק את המנורה? אומרת התורה בפסוק השני, שאת המנורה יערוך אהרון ובניו.
באוהל מועד מחוץ לפרוכת אשר על העדות, יערוך אותו אהרון ובניו מערב עד בוקר. שואל אברבנאל, היה לו לומר קודם כל הקרב את אהרון אחיך, קודם כל תקריב את אהרון אחיך, קודם כל תמנה אותו להיות הכהן, ואחרי זה תכתוב שמי שמדליק את המנורה זה אהרון הכהן. למה אתה כותב לך שמי שמדליק את המנורה אהרון הכהן? מאיפה אתה יודע שהוא יתכהן? אומרת התורה פסוק אחרי זה, ואתה אקרב אליך את אהרון אחיך. היה לו לומר קודם כל אקרב את אהרון אחיך, קודם ממנים אותו, ואחרי שממנים אותו אומרת התורה לצוות על העניין של ההדלקה. שאלה נוספת הוא שואל, מה זה ואתה תצווה? רש"י כותב בפרשת אמור, שם נאמר צו, בכתוב בפסוק, צו את בני ישראל ויקחו אליך שמן זית זך, כותב רש"י שם בפרשת אמור. מה שנאמר בפרשת תצווה, אומר רש"י, ואתה תצווה את בני ישראל, אמר הקדוש ברוך הוא למשה, עתיד אתה לצוות את בני ישראל בפרשת אמור. אומר הקדוש ברוך הוא בפרשת תצווה, ואתה תצווה, איפה יופיע הציווי? הציווי מופיע פרשת אמור. ואתה תצווה את בני ישראל, עתיד אתה לצוות את בני ישראל בפרשת אמור. כך כותב רש"י. שואל אברבנאל, מה זה שונה מכל המקומות כולם? למה אתה לא אומר ואתה עתיד לצוות על העניין של השולחן, ואתה עתיד לצוות על העניין של הקורבנות? מה שונה העניין של הדלקת המנורה שבה נאמר ואתה תצווה את בני ישראל? שאלה נוספת ששואל אברבנאל. אנחנו נראה אחרי זה שחלק מהשאלות חוזר עליהם הקרי יקר, הזכרנו את הפתיחה כמה וכמה שאלות. מצאתי יישוב נפלא בספר שנקרא סוכת דוד, כתב אותו רבי דוד קוויט, הוא מחבר הספר, ואחרי זה ראיתי שגם החתם סופר אומר אותה תשובה, וקדמו לשניהם הספורנו והרשבם. אבל קודם כל נאמר את התירוץ. הספורנו והרשבם לא מביאים את ההקדמה, לא של החתם סופר ולא של הסוכת דוד, ונעמוד קודם כל על ההקדמה הנפלאה שלהם. בדעת זקנים מבעלי התוספות, בפרשת שבוע שעבר, פרשת תרומה, שואל הדעת זקנים מבעלי התוספות שאלה נפלאה. הקדוש ברוך הוא מצווה להביא תרומות למלאכת המשכן. וזאת התרומה אשר תיקחו מאיתם, זהב, הכסף ונחושת, חלד וארגמן ותולעת שני, אורות תהילים ומודמים וכולי וכולי, מביאה התורה רשימה של פריטים שצריך להביא. שואל הדעת זקנים מבעלי התוספות, שלושה פריטים שנצטוו ישראל להביא לא קשורים לבניית המשכן. שמן למאור, בסמים לשמן המשחה ולקטור את הסמים. שואל הדעת זקנים מבעלי התוספות, זה לא קשור לבניית המשכן. זה קשור לתפעול של המשכן. שמן להדלקת המנורה, בסמים לקטורת, אלה דברים שישבו אחרי זה כשהמשכן יתחיל לעבוד. כשהקדוש ברוך הוא מבקש תרומות למלאכת המשכן, זה לא לתפעול המשכן, זה לבניית המשכן. זהב, הכסף ונחושת, חלד וארגמן, תולעת שני, אורות תהילים ומודמים, עצי שיטים, כל אלה נועדו לבניית המשכן, לא לתפעולו של המשכן. אם ככה שואל הדעת זקנים בעלי התוספות, אז למה התורה כותבת שמן למאור בסמים לשמן המשחה ולקטור את הסמים? אלה דברים שנועדים לתפעול המשכן, לא לבניית המשכן. כותב הדעת זקנים מבעלי התוספות, ויש לומר ששלושתן הם צורך הבניין. כותב כאן דעת זקנים בעלי התוספות, זה לא נוגע לתפעול של המשכן. עוד לפני שהקדוש ברוך הוא מצווה על תפעול המשכן במזבח הקטורת ובמנורה, מצווה הקדוש ברוך הוא להביא שמן למאור בסמים לשמן המשחה ולקטור את הסמים. למה? ויש לומר ששלושתם צורך הבניין הם שמן המשחה שבו נמשכו ונתקדשו כל כלי המשכן, וקטורת שכן דרך מלאכים שמבשמים להם את הבית קודם שיכנסו לתוכה, וכל שכן לפני מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא. וכן מצינו שעל ידי הקטורת שכינה נראית, דכתיב וכיסה ענן הקטורת וכתיב כי בענן נראה, ושמן המאור שכן דרך מלאכים להדליק נר לפניהם קודם שיכנסו לבית, ואף על פי דלאו להורה הוא צריך, מכל מקום הוא כבוד של מעלה. כותב לנו הדעת זקנים, בוא נתרגם את זה בשפה שלנו. גם בלי שהקדוש ברוך הוא יצווה על הדלקת המנורה, גם בלי שהקדוש ברוך הוא יצווה על מזבח הקטורת, צריכים להביא את הפריטים האלה לחנוכת הבית. כמו שאתה מייצר בית, אתה צריך שיהיה לך נאון, שיהיה שם האור בתוך הבית. עוד בלי שהקדוש ברוך הוא מצווה את המנורה, צריכים לכבד את המלך לפני שהוא נכנס, לכבד את המקום באורות. יהיה מנורה, לא יהיה מנורה, זה לא נפקמינה כרגע. צריך שמן כדי שיהיה שם האור במקום הזה. מצווה הקדוש ברוך הוא שמן למאור גם בלי הכלים. תביאו שמן למאור כדי להאיר את המקום. בסמים אתה גומר את העבודה שלא יש שם ריח, תעמיד קטורת שיביא ריח טוב. ממילא אומר לנו הדעת זקנים בעלי התוספות,
זה לא שזה נוגע לעבודה כרגע, זה לא עבודה הרצופה שהייתה במשכן, זה מהכלים שנועדו להכנת הכניסה של הקדוש ברוך הוא למשכן. ולכן הוא אומר שמן למאור, בסמים לשמן למשחה ולקטורת הסמים. לאחר תשובתו של הדס קנים מבעלי התוספות, אומר הספר סוכת דוד, אולי על פי זה ניתן יהיה להבין למה התורה חזרה לפרש את העניין של ואתה תצווה בני ישראל ויקחו אליך שמן זית זך. אומר הספר סוכת דוד, היה לך הווה אמינא. היות וכל הציווי של שמן למאור בסמים לשמן המשחה ולקטורת הסמים נאמר בתרומות לנדבת המשכן להקמת המשכן, אז היינו אומרים שכמו שזהב וכסף ונחושת ותכלת וארגמן ותולעת שנית תרמו פעם אחת בשעת בניית המשכן, אז הייתי אומר שגם שמן למאור בסמים לשמן המשחה תורמים רק פעם אחת בשעה שתרמו למלאכת המשכן. זה לא נוגע לתפעול, הקדוש ברוך הוא אמר, כמו זהב, כסף ונחושת, תכלת וארגמן, תרמו פעם אחת ביומיים, י"ב וי"ג בתשרי, ככה שמן למאור תורמים פעם אחת, אין תרומות של זהב, תכלת וארגמן ותולעת שני ותחש. פעם אחת אמר הקדוש ברוך הוא לתרום את זה לבניית המשכן ותו לא מידי. הייתה לך הווה אמינא שאולי זאת גם תהיה התרומה לשמן המאור. באה התורה בפרשת השבוע ואומרת, לא, לא, מוישה רבינו תגיד להם, ואתה תצווה בני ישראל ויקחו אליך שמן זית זך. מה שאמרתי, שמן למאור, זה לא תרומה חד פעמית כמו זהב, כסף ונחושת, תכלת וארגמן. זה תרומה תמידית שכל שנה ושנה צריך לתרום אותה עבור המשכן והדלקת הנרות. ולכן באה התורה להחריג את השמן למאור, היות וכתבתי לך את השמן למאור, כתבתי לך בפרשת תרומה, שלא תחשוב שזה תרומה חד פעמית, באה התורה וכותבת את זה פעם נוספת. אלה הדברים שכותב הרב דוד קביד בספרו סוכת דוד, ואותו תשובה ממש כותב החתם סופר. האמת היא שבלי ההקדמה של הדעת זקנים ובעלי התוספות, ובלי ההקדמה שמביא החתם סופר, אלה דברים מפורשים שכותב רבנו עובדיה ספורנו והרשב"ם. שניהם כותבים את אותו דבר בלי ההקדמה. ויקחו אליך כשיצטרך, כותב הספורנו. וזה יהיה בכלות השמן למאור שהתנדבו אתה בנדבת המשכן. שיגמר השמן, הביאו תרומות ביום הראשון שהיו צריכים למלאכת המשכן, ביומיים הביאו תרומות של שמן. שיגמר השמן הזה, שלא יחשבו שתהיה מצוות הדלקת המנורה, מצוות שעה בשמן ההוא שהתנדבו בלבד. כותב רבנו עובדיה ספורנו שלא תחשוב שהתרומה שנתת אז זה תרומה חד פעמית ואין יותר. לא! ויקחו אליך, אומר הספורנו, כשיגמר השמן שהביאו אז, צריך להביא עוד פעם תרומה למלאכת המשכן. שצריך עכשיו לעשות את המנורה, צריכים להמשיך הלאה לעשות את זה בכל שנה ושנה. אותם דברים כותב הרשב"ם, ואתה תצווה. למעלה הוא אומר, דבר את בני ישראל ויקחו לי תרומה, לפי שעה לצורך המשכן. אבל כאן ציווה לכל הדורות לתת שמן למאור בכל שנה ושנה. באה התורה ומצווה אותך, שלא תטעה ותאמר שציוויתי אותך בפרשת תרומה, אומרת התורה, שם כתבתי שמן למאור, שמים לשמן המשחה, שמה תחשוב שזה תרומה חד פעמית? לא, זו תרומה קבועה בכל שנה ושנה. דברים נפלאים שכותב לנו, כותבים לנו רבותינו, להסביר מדוע התורה פותחת ואתה תצווה. אבל, עד כמה שהתשובה יופה, היא לא עונה על הכל. היא אומרת לך, למה התורה כותבת שמן למאור? אומרת התורה, שלא תחשוב ששמן למאור זה פעם אחת, שמן צריך לתת כל שנה ושנה בשביל המנורה. אז למה התורה כותבת בסמים לשמן המשחה ולקטורת הסמים? גם זה לא תרומה חד פעמית. קטורת גם מביאים בכל שנה ושנה. אז גם על הקטורת תצווה. למה על הקטורת אתה לא מצווה? למה הציווי מופיע דווקא על השמן? על זה הם לא עונים. מספיק להם התשובה על השמן ותו לא מידי. אנחנו רוצים בסייעת הדשמיא ללכת בכיוון אחר לגמרי. למה הפרשה לא כותבת של השבוע, שזה יכול להיות גם של שבוע שעבר? זה כל שבוע ושבוע, כל שנה ושנה יתנו. זה מה שאומר הרשב"ם. ואתה תצווה את בני ישראל שהתרומה של השמן היא לא תרומה חד פעמית, היא תרומה קבועה של כל שנה ושנה. אני אומר שיכתוב את הפרשה שזה יהיה כל שנה ושנה. זה מה שכתוב כאן. זה בדיוק מה שהוא אומר. זה בדיוק מה שהוא אומר. שלא תחשוב שזה תרומה חד פעמית, אלא תרומה בכל שנה ושנה. ויקחו אליך נר תמיד, זה תהד, זה צריך להיות תמיד. טוב, רבותיי, אנחנו רוצים ללכת בעזרת השם לביורו של הכלי יקר. הכלי יקר כמובן פותח בסדרה של שאלות, כמו שכולם שואלים,
נקריא את השאלות שלו ונגיע על תירוצו. יש לדקדק. מהו ואתה תצווה בשני נוכחויות? ואתה תצווה. תכתוב, אתה צווה, אם אתה רוצה לכתוב כך. או, כמו שכתוב בפרשת אמור, צו את בני ישראל, ויקחו אליך שמן זית זך. שאלה נוספת הוא שואל, הרמב"ן כותב, ואתה תצווה ויקחו אליך שמן זית זך, כותב הרמב"ן, אתה לא יכול לעשות שליח לצוות את מישהו שיצווה לעשות את המנורה. רק אתה מצווה על עניין המנורה. אף אחד חוץ ממך לא מצווה על עניין המנורה. כותב הרמב"ן, ואתה תצווה. הציווי על המנורה הוא שלך ולא של אף אחד אחר. חוץ מזה אומר, ויקחו אליך שמן זית זך. כותב הרמב"ן, שיביאו לפניו, והוא יראה אם הוא זך וקטית כראוי. רק הוא יכול לבדוק את השמן אם השמן זך כמו שצריך. כותב הכלי יקר, אתה מבין עכשיו למה כתוב ואתה תצווה? אומר לך הרמב"ן, רק אתה מצווה, אתה לא יכול לעשות שליח, ויקחו אליך שמן זית זך, רק אתה בודק את השמן ואף אחד אחר לא. שואל הכלי יקר, הוא אומר, אני לא מבין, היא גוף הקשיה, למה היא הקפיד במצווה זו יותר מכל המצוות כולם? למה לא מביאים למשה רבינו את החיטים שממנו עושים את לחם הפנים? למה לא מביאים למשה רבינו את העצים למערכה? ולמה לא מביאים למשה רבינו את הכבשים לתמידים? אם מביאים למשה רבינו את השמן שהכל יביאו אליו. מכל מה שעושים במשכן אומרת התורה דבר אחד, את השמן אתה מביא למשה רבינו, את הציווי על המנורה משה רבינו. שואל הכלי יקר, למה? מה זה שונה מכל הכלים? למה את השולחן הוא יכול לצוות את מישהו, ואת הדברים הוא יכול לצוות לאותם אנשים שמומחים לעשות את העבודה, הוא מוסר להם, וכאן רק משה רבינו, ואתה תצווה, רק אתה מצווה על העניין של המנורה, ורק אתה בודק את השמן. שואל הרמב"ן, מה זה שונה מכל דבר אחר? שאלת הרמב"ן. שאלת הכלי יקר על דברי הרמב"ן. עוד הקשו המפרשים. מה עניין זו מצווה זו לכאן? מה התורה מצווה אותנו כאן על העניין הזה של הדלקת המנורה? עיקר מקומה אחר עשיית המשכן והנחת המנורה. שיגמרו לצוות על כלי המשכן, תגמור פרשת תרומה, תגמור פרשת תצווה, תגמור פרשת ויקל, תגמור פרשת קודי, הגעת לפרשת שמיני, מתחילה העבודה, ואי ביום השמיני, מתחילה העבודה במשכן, תצווה את משה רבינו, ויקחו אליך שמן זית זך, כתית אמרו, שם מקומה, מה אתה כותב לי כאן על העניין של הדלקת המנורה, כשעדיין לא סיימת את ביית המשכן? להבדיל, אם אתה רוצה לקחת את המשל, איך זה נשמע? הבניין עוד לא קם, עשו בקושי את היציקה, נותנים לך תוכניות יסודיות, ואתה אומר, תשמע, יש לי תוכניות במטבח לעשות ספגטי. עוד אין לך מטבח, אתה עוד לא יודע איזה תנור יהיה שם, אתה כבר מתכנן את הספגטי. עוד אין שום דבר, עוד אין בניין בכלל, על מה אתה מדבר פה בכלל? ויקחו אליך שמן זית זך, עוד לא גמרו להקים את המשכן, עדיין עובדים עליו, עדיין תופרים את הכלים, רגע, שכחתי להגיד לך, ויקחו אליך שמן זית זך, את השמן, אתה אחראי על השמן. מה זה נכנס לכאן? שאלתו של הכלי יקר. שאלה נוספת, ומהרי אברבנאל פירש, כי עיקר מצווה זו בפרשת אמור. אומר אברבנאל, עיקר המצווה זה לא פה, פרשת אמור, שם נאמר, וידבר השם אל משה, צו בני ישראל, ויקחו אליך שמן זית זך, שם זה נמצא. ולמה נאמר כאן? ואתה תצווה רצה לומר, אתה עתיד לצוות את בני ישראל. הדברים האלה כתובים ברשי בפרשת אמור. רשי בפרשת אמור שואל, כאן נאמר צו את בני ישראל, כבר נאמר בפרשת אתה תצווה? הוא אומר רשי, לא, ואתה תצווה פירוש דבר, אתה עתיד לצוות על העניין של השמן. אתה עתיד לצוות. שואל הרע, שואל כאן הכלי יקר, מה זאת אומרת? אתה אומר למישהו, תשמע, הוא עתיד לצוות? מה זה שואל מכל הכלים שדווקא כאן נאמר ואתה תצווה? או, חיכיתי לזה. מה השאלה שלך? מה, מה השאלה? אז בשביל זה יש מחצית השקל, אבא לה. מה? מחצית השקל. כן. יופי. ברוך השם, אתה רואה? שאלה קשה שאלת ותשובה קלה קיבלת. טוב. רבותיי, בואו נתקדם. עוד קשה, שואל כאן הכלי יקר, תימה. ואתה תצווה את בני ישראל ויקחו אליך שמן זית זך, קטית למאור לעלות נר תמיד, וכי מדליקים נר אחד? בעלו שבע נרות מדליקים. בעלותך את הנרות אל מול פני המנורה, יאירו שבעת הנרות. אז מה זה לעלות נר תמיד? לעלות נרות תמיד. אתה מדבר איתי על נרות, מה זה נר אחד? יש רק נר אחד שדולק תמיד, זה הנר המערבי. אז מה התורה כאן מדברת לעלות נר תמיד? היה לומר, להעלות נרות תמיד.
שאלה נוספת ששואל הכלי יקר. שאלה נוספת של הכלי יקר, למה התורה ממקמת לנו את המיקום של המנורה? זה כבר כתוב, באוהל מועד, מחוץ לפרוכת, אשר על העדות יערוך אותו אהרון ובניו, יודעים כולם את המיקום של המנורה. בשביל מה אתה כותב לי את זה כאן? עוד שאלה הוא שואל, יש שוני במה שנאמר כאן, למה שנאמר בפרשת אמור. שפרשת אמור כתוב, יערוך את הנרות, ואילו כאן נאמר, באוהל מועד ואחר כך מחוץ לפרוכת. בפרשת אמור מוחלפת השיטה שנאמר תחילה מחוץ לפרוכת ואחר כך באוהל מועד. אלה השאלות בתמצות ששואל הכלי יקר. אומר הכלי יקר תשובה נפלאה ביותר. אני לא אקרא את כולו, הכלי יקר ארוך מאוד, מי שירצה יעיין בו בפנים, נאמר אותו בקצרה רק את היסוד המרכזי שלו. כותב הכלי יקר שהרמב"ן כותב לנו, שהפרשה הזאת, פרשת תצווה, לא עוסקת בהדלקת המנורה. פרשת אמור עוסקת בהדלקה של נר אחד מתוך כל הנרות של המנורה. הפרשה עוסקת אך ורק בנר המערבי שדלק מערב ועד ערב. הדלקת המנורה של הנרות נמצאת בפרשת אמור ופרשת בעלותך. שם התורה מדברת על הדלקת המנורה. כאן התורה מתייחסת אך ורק לנר אחד. מהו הנר? הוא הנר המערבי. עם דברי הרבן הקדושים האלה אומר הכלי יקר הכל מסודר. אומר הכלי יקר, רצה הקדוש ברוך הוא שיהיה סימן לכל יהודי שבמשכן יש השראת שכינה. במשכן יש השראת שכינה, כל יהודי יכל לראות את זה. אומר הכלי יקר, כל מי שהתבונן בלוחות ראה את השראת השכינה. למה? כי הגמרא במסכת בגילה, בתחילת המסכת, בבית עמוד ב', ג' עמוד א', אומרת הגמרא, מי נתן לנו את האותיות הסופיות, האותיות שנקראות בשם מנצפח. שואלת הגמרא, מי אמר את המנצפח? אומרת הגמרא, מנצפח צופים אמרום. שואלת הגמרא, איך יכול להיות שמנצפח צופים אמרום? הרי הגמרא אומרת שמם וסמך שבלוחות בנס היו עומדים, מם סופית, אין לה כיסוי מסביב, היא צריכה להיות חלולה. הסמך גם אין לה כיסוי, אז היא עומדת באוויר. אומרת הגמרא, מם וסמך בלוחות, מם סופית וסמך בנס היו עומדים, אז איך אתה אומר לי שצופים אמרום, הם אמרו לנו את מנצפח, והאות מם היא האות הראשונה במנצפח, אז איך אתה אומר שצופים אמרום, אם אתה אומר שהמם סופית שבלוחות היה עומדת בנס? אומר הכלי יקר, דע לך, שהעניין שהיית רוצה לראות השראת השכינה, היית יכול להיכנס לקודש הקודשים ולראות השראת השכינה. הלוחות, היית מסתכל על מם וסמך שעומד בפני עצמו באוויר, אתה רואה שיש השראת השכינה. אומר הכלי יקר, אבל מה לעשות שאף אחד לא יכול להיכנס לשם? כי המקום הזה הוא מקום שאין כניסה רק לכהן הגדול, פעם אחת בשנה ביום הכיפורים, אז אף אחד לא יכול להיכנס. אם היינו יכולים להיכנס, אומר, היית רואה את השראת השכינה במם וסמך. אמר הקדוש ברוך הוא צריך לעשות ארון, ובתוך הארון להכניס את הלוחות, שלוש ארונות אחד בתוך השני, זה מכוסה, ולא רק שזה מכוסה, עוד יש לך גם פרוכת שמבדילה בין הקודש ובין קודש הקודשים. אז אומר, אם ככה, תגיד לי מישהו, יש השראת השכינה במקדש, מאיפה אתה יודע? בלוחות מן בסמך, אתה לא רואה את זה. אומר הכלי יקר, עוד יכול להגיד בן אדם, הרוצה לשקר ירחיק עדותו, הוא שם את זה מאחורה כדי שאף אחד לא יראה. אמר הקדוש ברוך הוא, אני אתן לך במקום שכולם יכולים לראות. איפה אני אתן לך במקום שכולם יכולים לראות? הנר המערבי, הולך אהרון ומדליק אותם בין הארבעים, הוא שם בהם בכל אחד ואחד מהם, הוא שם חצי לוק שמן, שהשמן הזה מספיק עד למחרת בבוקר, ונר אחד דולק לא רק עד הבוקר, הוא דולק עד למחרת כשמטיבים את הנרות. מחבים אותו ומדליקים אותו מחדש, הרי שמטיבים את המקום הזה. מטיבים את אותם גביעים, את אותם מקומות שבהם מדליקים את הנרות, מנקים אותם מחדש ומדליקים אותם. היו צריכים לחבות את הנר המערבי, להיטיב את הנרות ולהדליק אותו. מה? לא, כל אחד, כי הדלקה קשירה גם בזר. אפשר להוציא לו את זה החוצה, והיית רואה את זה שלמחרת, הנר עוד עולק. הטבת הנרות עם קשירה, מה? אפשר להוציא, הוא יכול עם הכל להדליק, אין שום בעיה, כל אחד יכול לראות את זה. כי הדלקה קשירה בזר, הטבת צריך הכהן, הדלקה קשירה בזר. אם אתה רוצה לראות את השראת השכינה, אתה יכול לראות אותה על ידי המנורה. אמר הקדוש ברוך הוא, מה? לא, הקדוש ברוך הוא רצה נס תמידי. זבוב לא נראה בבית המטבחיים כשהקריבו. זה כשהייתה הקרבת קורבנות. בלילה לא מקריבים קורבנות. איך אתה תראה משהו שהוא כל הזמן, גם אם יש קורבנות וגם אם אין קורבנות, גם אם יש זבובים וגם אם אין זבובים. יש אחד שהוא נצחי כל הזמן. מהו הנס הנצחי? זה הנר תמיד על המנורה, זה הנס התמידי.
אומר הכלי יקר, אז אחד יש לנו בקודש הקודשים, ואחד יש לנו בקודש. ועל פי שניים עדים יקום דבר. על פי שני הדברים האלה, יש לנו הוראה שהשכינה שורה בישראל. עד כאן הרעיון הראשון שכותב הכלי יקר. ממשיך הכלי יקר ואומר, אז למה נאמר, ואתה תצווה ויקחו אליך שמן זית זך? אומר הקדוש ברוך הוא למשה, ואתה תצווה, רק אתה יכול לצוות על המנורה, רק אתה בודק את השמן. למה רק משה רבינו? מה זה שונה מכל הכלים? כותב הכלי יקר, הנס הזה של הנר המערבי שדלק בו השמן כל הזמן, בשנה חזל אומרים שבתקופה אחת בבית המקדש שלא חיבו את הנר, הוא דלק שנה שלמה עם חצי לוק שמן. שנה שלמה לא היטיבו אותו, ושנה שלמה הוא דלק. אחד שאל אותי, אז מה הנס בחנוכה שכולם עושים על זה שדלק? היה נס לפר אחד, דלק שמונה ימים. הנה אחד, דלק לשנה שלמה. אמרתו, איזה נס, שלא עשו על זה נס. אחרת שנה שלמה היו אוכלים סופגניות. בקיצור, חזל אומרים לנו ששנה שלמה מהדלקה של חצי לוג זה דלק השמן. נו, עד יש לך נס יותר גדול מזה? שואל הכלי יקר, אז מה פתאום הציווי למשה ואתה תצווה, אסור לך לשלוח שליח, רק אתה בודק את השמן. אומר הכלי יקר פשוט מאוד. והנה כותב הכלי יקר, משה רבינו הוא מקור האורה של העולם. משה רבינו היסוד של האור. איפה זה מופיע? זה מופיע בגמרא במסכת סוטה בדף י"ב. אומרת הגמרא, ותראה אותו כי טוב ותצפנהו שלושה ירחים. אומרת הגמרא, כשנולד משה רבינו, נתמלא כל הבית אורה. כתיב הכה ותראה אותו כי טוב, וכתיבתם וירא אלוקים את האור כי טוב. כותב הזוהר הקדוש, כשברא הקדוש ברוך הוא את האור מתחילה, היה אדם צופה בו מסוף העולם ועד סופו. וכשראה דור אנוש, גנזו ונתנו למשה רבינו. באותם שלושה ירחים ותצפנהו. וכשהלך אצל פרעה ניטל ממנו, ובהר סיני חזר אליו. באמצעות האור הזה ראה משה רבינו מגלעד ועדן. כך כותב הזוהר הקדוש. הכלי יקר כותב אותו דבר, נתמלא הבית אורה שנאמר וירא אלוקים את האור כי טוב. ולכך הצפינו כי פחדה שמא יראו המצרים את האור ההוא, ועל ידי האור ההוא יראו גם את הילד, לכן הצפינה אותו. ועוד שמא ירגישו ביתרון האור אצל משה רבינו, כי הוא הגואל המוציאה מאפלה לאורה ומשעבוד לגאולה. יוצא שמשה רבינו נולד, כבר היה האור. איזה אור? אומר הזוהר, אותו האור שהקדוש ברוך הוא ברא בששת ימי בראשית והוא גנז אותו. מוישה רבינו ברגע שהוא נולד, נכנס בו האור הזה. משה רבינו היה לו את האור הזה, כותב הכלי יקר וכותב הזוהר הקדוש. ומשה רבינו בשעה שהוא קיבל את התורה, כותב המהרש"א, למה הוא זכה לקבל את האור הזה כשהוא נולד? אומר המהרש"א במסכת סוטה, כי הוא עתיד לקבל את התורה שנקראת בשם אורה. ושם כתוב כי קרן אור פני משה, הוא קיבל את זה כבר בלידה. אומרת הגמרא במסכת בבא בתרא, פני משה כפני חמה ופני יהושע כפני לבנה. יוצא שמשה רבינו הוא מקור האור של העולם, זה משה רבינו. אם משה רבינו הוא מקור האור שבעולם, אומר הכלי יקר, הנס של הנר המערבי שדלה כל הזמן בלי הפסקה, אתה יודע מאיפה זה? הנס הזה בא ממשה רבינו בלבד. היסוד של הנר המערבי בא מהכוח של משה רבינו. אם הוא בא מהכוח של משה רבינו, כאן התורה לא מדברת על המנורה בכלל. אומרת התורה, ואתה תצווה את בני ישראל, ויקחו אליך שמן זית זך כתית למאור, לעלות נר תמיד. זה ויקחו אליך, זה בא מהכוח שלך. הנר המערבי הוא מכוחו של משה רבינו, מקור האור של העולם. הוא נקרא מאור האור, מקור האור. ברגע שהוא נולד, התמלא הבית תורה. קרן אור פניו, הוא תחילת הניסים, והיה ראשית, לא כותב הכלי יקר. תחילת הניסים מגיע ממשה רבינו. עם כל המהות של הניסים מגיע ממשה רבינו. לכן, ברגע שמשה רבינו הוא הכוח, אומר לו הקדוש ברוך הוא. ואתה תצווה, כותב הכלי יקר. מה זה אתה תצווה? אמר לו הקדוש ברוך הוא. כיוון שממך מגיע האור, אתה מקבל הראשון מן האור העליון, ובאמצעותו הושפע האור על כל מקום. לכן אמר הקדוש ברוך הוא, ואתה תצווה. כלומר, ואתה היינו ממהות עצמך, ובתוספת האורה שבך, תצווה את בני ישראל ויקחו אליך שמן. רצה לומר, לצרפו אליך, כדי שתשפיע עליו מאותך לעלות נר תמיד זה, הנר המערבי שהיה תמיד בדרך נס. אלה דבריו הנפלאים של הכלי יקר. טוב רבותיי, בואו נתקדם בסייעתא דשמיא. שמענו את הכלי יקר. רבותיי, רק נסכם מה שאמרנו, כי אנחנו הולכים הלאה, ואני רוצה שתחזיקו ראש שלב אחרי שלב.
התירוץ הראשון הבאנו תודעת כלים מבעלי התוספות סוגת דוד. למה התורה מצווה ואתה תצווה? לומר לך שהשמן הוא לא תרומה חד פעמית, הוא תרומה קבועה. ולכן התורה מצווה אותנו כאן. אז שאלנו, אז למה דווקא על מנורה? למה דווקא על שמן? שיצווה אותנו גם על הקטורת. בא הכלי יקר ואומר, אתה יודע למה נאמר ואתה תצווה ויקחו אליך? כי התורה מדברת כאן שכל הדבר הזה, כל הנר המערבי, התורה לא מדברת כאן על הדלקת המנורה. הדלקת המנורה זה פרשת אמור, פרשת בעלותך. כאן התורה מדברת על הנר המערבי שבא מכוחו של משה רבנו. לכאורה, אין כאן תשובה לשאלות ששאלנו. לכאורה. אז למה זה בא כאן? אותו דבר, אתה יכול לצוות את זה בפרשת אמור. ותגיד שהאור מגיע מכוחו של משה רבינו, תכתוב ואתה תצווה, ויקחו אליך שמן זית זך, זה בא מכוחו של משה רבינו, תדבר על נר תמיד. אבל מה זה נכנס כאן תוך כדי העבודה? אין כאן תשובה לכאורה לשאלה הזאת, השאלה הזאת נשארת בחלל האוויר בלי תשובה. כל השאלות של הכלי יקר, רובן ככולם נשארו בלי מענה. אז הכלי יקר יש לו מהלך, מי שירצה יין שם בפנים. אנחנו רוצים ללכת לגמרי לכיוון אחר, ונסגור את כל הפינות בבת אחת. רק תשימו לב לדברים הנפלאים שאנחנו רוצים להביא עכשיו. מיד אחרי הדלקת המנורה מצווה הקדוש ברוך הוא את משה רבנו. ואתה, שוב פעם ואתה, ואתה אקרב אליך את אהרון אחיך ואת בניו איתו לך ענו לי. מי זה? אהרון, נדב, אביהו, אלעזר ואיתמר. מה זה ואתה אקרב אליך? אומר המדרש, אם כתוב אקרב אליך, סימן שמשה רבנו התרחק מהם. אלמלא שכתוב אקרב אליך, מה זה אקרב אליך? מה, הם הלכו, איפה הם? באפריקה? הם לידך, מה זה אקרב אליך? אומר המדרש, אם כתוב אקרב אליך, סימן שמשה רבנו התרחק מהם. וצריך לכתוב אקרב אליך כדי שמשה רבנו יקרב אותם. מה קרה? אני אקריא את דברי המדרש, מדרש רבה על הפסוק הזה. בשעה שירד משה מהר סיני, וראה את ישראל באותו מעשה, היביט באהרון והיה מקיש עליו בקורנס. והוא לא נתכוון אלא לעקבם עד שירד משה רבנו. ומשה היה סבור שהיה אהרון שותף עמהם, והיה בליבו של משה עליו. אמר לו הקדוש ברוך הוא למשה, אני יודע כוונתו של אהרון, שהייתה לטובה. משה רבנו יורד מן ההר ורואה את אהרון מכה עם פטיש על העגל ועל המזבח. אומר משה רבנו, מה? אח שלי עושה עגל? אח שלי עושה עגל? נתרחק ממנו משה רבנו. אומר הקדוש ברוך הוא, אתה רואה רק בעיניים, אני רואה מה נעשה בליבו של אהרון. אתה רואה אותו לוקח קונרס ומכה, אני יודע שכל מה שהוא עשה זה רק כדי למשוך זמן. אומר לרבותיי, רגע, המזבח עוד לא מוכן, תביאו לי מסמרים. דופק אומר, רגע, זה לא יציב, תביאו בבקשה את זה, צריכים להביא פלס, צריכים לאזן את הוא מושך זמן כדי שמשה רבנו ירד. אומר הקדוש ברוך הוא למשה, אתה רואה מה שאתה רואה בעיניים, אני רואה מה נעשה בליבו. אומר המדרש, משל לבן מלכים שזכה עליו דעתו. בן של מלך, אבא שלו מלך, והוא רוצה גם להיות מלך. אבל מה יכול לעשות? אבא שלו חי. אז הוא החליט להפוך את אבא שלו לזיכרונו לברכה, ולקבל את ההנהגה. לקח כלי כדי להרוג את אבא שלו. בא אליו פדדגו, אותו מורה שמחנך את הבן של המלך, אומר, מה, תעזוב, אתה הולך ככה לעשות את אבא שלך? תן לי, אני אעשה את זה. המלך בינתיים שומע את הדו-שיח, אומר להם פדגוג, אומר, אני יודע מה עשית. אתה רצית רק שהוא לא יעשה את זה, אתה רצית למשוך זמן. חייך אומר שאני ממנה אותך על אחראי על הארמון שלי. כך אומר המדרש, בשעה שאמרו ישראל לאהרון, קום עשה לנו אלוהים, אמר להם, פרקו נזמי זהב, אמר להם, אני כהן ואני אעשה אותו. לי אני מתאים לי לעשות את העבודה הזאת. ולא נתעסק, אומר המדרש, אלא בשביל דבר אחד, לעקבן עד שיבוא משה רבנו. כל המטרה שלו הייתה לעקב עד שיגיע משה רבנו. אומר לו הקדוש ברוך הוא, אני יודע מה הייתה כוונתך. חייך, שאני אבנה את המשכן, אני משליט אותך על הקורבנות, שנאמר ואתה הקרב אליך. יוצא שמשה רבנו נתרחק, משה רבנו נתרחק מהארון אחרי המעשה. אלמלא שאתה הקדוש ברוך הוא אומר לו ואתה הקרב אליך, משה נשאר רחוק ממנו. אומר הספר נתן דעת, בוא תראה מה זה מוישה רבנו. האחים האהובים כל כך, שחזל אומרים עליהם, מי התנחה כאח לי, מהששת ימי בראשית ועד עכשיו לא היו אחים כאלה. כשרואה משה רבנו את אח שלו מחובר לעגל, מנתק איתו, שום קשר לא רוצה איתו. למה זה אח שלך? עגל ואני אין לי קיבור איתך, לא רוצה להתקרב. צריך שהקדוש ברוך הוא יחזור לצוות אותו, ואתה הקרב אליך את אהרון אחיך. דברי מדרש ופרשת השבוע. רבותיי, אני רוצה ללכת עוד מדרש אחד, ועליו אנחנו בעזרת השם
נרחיב בסייעתא דשמיא. המדרש הוא בקטע הבא, אותו מדרש, ואתה הקרב אליך את אהרון אחיך, בעוד קטע. ואתה הקרב אליך את אהרון אחיך, עדה הוא דכתיב, לולי תורתך שעשועי, אז עבדתי בעוני. כשאמר הקדוש ברוך הוא למשה, ואתה הקרב אליך את אהרון אחיך, הרה לו למשה. בשפה שלנו, בלשון הקודש, נהיה למשה רע. ביידיש אומרים, רשפחליש גבורן, נהיה לו רע למשה רבינו, שהוא קבל את הציווי למנות את אהרון לכהן. אמר לקדוש ברוך הוא, מה קרה לך? תורה הייתה שלי ונתתי עליך, מה אתה רוצה? נהיה לך רע? אומר לו הקדוש ברוך הוא, שאני אומר לך למנות את אהרון אחיך לכהן, נהיה לך רע? נתתי לך תורה, תורה הייתה אצלי ונתתי לך, שלמלא כן איבדתי את עולמי. משל למה הדבר דומה? משל לחכם שנסע לאישה את קרובתו, משל לחכם שלקח אישה בת משפחה שלו, שהייתה 10 שנים ולא ילדה. הלכה היא שאם אדם שוהה עם אישה 10 שנים והיא לא יולדת, מותר לו לגרש אותה. בזמנים ההם לא צריכים לגרש אותה, מותר לו לקחת אישה נוספת על האישה הזאת, הוא לא צריך שהיא לא תביא ילדים. לפני חרם זה רבנו גרשום, אפשר להיות נשואים לכמה נשים. איך שרדו עם זה אני לא יודע, אבל בכל אופן זה מה שכתוב. אדם יכל לקחת כמה נשים שהוא רצה. הייתה אישה אחת שלא ילדה ילדים. לא ילדה, אומר, זהו, אני הולך לקחת עוד אישה. הוא אומר לה, תלכי את תבחרי את האישה. אני נותן לך את האפשרות, במקום שאני אבחר את האישה ואת תגיד מה מכרת, לכי תבחרי את האישה, משהו שתסתדרי איתה. בבקשה. כך אמר הקדוש ברוך הוא למשה רבינו, הקרב אליך את אהרון אחיך, אני יכול למנות אותו לבד, אבל אני רוצה שאתה תמנה אותו, כדי שיהיה גדול עליו, כדי שאתה תהיה ממונה עליו. עד כאן דברי המדרש. רבותיי, המדרש הזה פלא מופלא, כל הקטע במדרש. אתה הקרב אליך את אהרון אחיך, הרה לו למשה רבינו? משה רבינו נהיה לו רע, כשהקדוש ברוך הוא אמר למשה רבינו, לקחת את אהרון אחי ולמנות אותו? זה משה רבינו רק מלפני כמה פרשיות בפרשת שמות, אומרת התורה. שלח נא ביד תשלח, אני לא הולך לפגוע באח שלי. כל מי שיהיה יותר טוב ממני, אני באח שלי לא הולך לפגוע. וחז"ל אומרים, מי יתנך כאח לי, אין כמו האחים האלה. משה רבינו שומע ש5 מיליון אנשים מחכים לגאולה, אומר, אני לא הולך לגאול את ישראל. היית צריך להציל את לוט, שלחת מלאך. רצית לדבר עם הגר, שלחת 5 מלאכים, תשלח מלאך, אני לא הולך. עד שהקדוש ברוך הוא לא אומר למשה רבינו, ורעך ושמח בליבו, אהרון אחיך מחכה לך. אתה תראה איזה תזמורת הוא יעשה לך כשאתה בא. עד שמשה רבינו לא שומע את המשפט הזה, הוא לא הולך לגאול את ישראל. רבותיי, בא הקדוש ברוך הוא למשה רבינו, ואומר למשה רבינו, ואתה הקרב אליך את אהרון אחיך. שנתיים אחרי שמשה רבינו לא היה מוכן ללכת אם אהרון ייפגע, בא הקדוש ברוך הוא למשה, בבקשה תמנה את אח שלך. אומר, אני? את אח שלי? הרה לו למשה רבינו, נהיה לו רע. הייתכן להבין דבר כזה, שאח קטן הולך למנות אח גדול ונהיה לו רע? הוא היה מנהיג לפניך, הוא היה מנהיג של ישראל. מגיע לו הנהגה לפניך. הקדוש ברוך הוא נתן לך את התפקיד שלו כדי שאתה תהיה מנהיג. יש תפקיד נוסף, נותנים כהונה, אתה רוצה אותה? השאלה היא עוד יותר גדולה. כתוב בחז"ל שבשעה שמשה רבינו סירב בסנה, אמר לקדוש ברוך הוא, בגלל שסירבת, אתה לא תהיה כהן. אתה לא תהיה כהן. הכהן מי יהיה? הכהן יהיה אח שלך. הוא כבר ידע שהוא יהיה הכהן, שאח שלו יהיה כהן. אז מה זה הרע למשה רבינו? מה מונח כאן? רבותיי, כדי להסביר את הדברים, ישנם כמה וכמה מהלכים, לא נספיק את כולם היום, אבל לפחות חלקם. ברוך אתה אדינו אלוהינו, מלך העולם שהכל נהיו בדברי. מה השאלה? מה מה? אז תסתכל בבעל הטורים. אז כתוב בבעל הטורים שבפרשה הזאת לא מופיע שמו של משה רבינו. בגלל שמשה רבינו אמר, ואם עין מכני נא מספרך אשר כתבת, אז לכן שמו לא מופיע פה. דווקא פה, אז אומר הגאון מווילנה, בגלל שבפרשה הזאת זה זמן הסתלקותו של משה רבינו. מתי משה רבינו נפטר?
זיין באדר, מתי זיין באדר? היום. אז בגלל שהיום נפטר משה רבינו, לכן כתוב ואתה ואתה ואתה, ולא כתוב משה. כך אומר הגאון מבינה. טוב, רבותיי, בואו נתקדם. אני רוצה לומר יסוד אחד. הראשון הוא דבריו של הכתב סופר בפרשת השבוע. אחרי זה ראיתי את זה, שגם נימוקי הרדבז מביא את זה, וראיתי את זה באפיריון, אבל הראשון שראיתי הוא בכתב סופר, הוא הכי ארוך, הכי ממצא, והכי מרתק מבחינת כמות הראיות שהוא מביא. כותב הספר כתב סופר, בפרשת פנחס אומר הקדוש ברוך הוא למשה רבינו לעלות להר העברים. הוא ראה את הארץ אשר נתתי לבני ישראל, וראית אותה ונאספת אל עמך, גם אתה כאשר נאסף אהרון אחיך. אומר הקדוש ברוך הוא למשה רבינו, תעלה אל ההר, אתה עומד להסתלק מן העולם, גם אתה כאשר נאסף אהרון אחיך. אומר רשי במקום, אם כתוב ונאספת כאשר נאסף אהרון אחיך, מכאן אומר רשי, שהתאווה משה רבינו לפטירתו של אהרון. משה רבינו רצה למות כמו שאהרון מת. אמר לקדוש ברוך הוא, אתה תמות כמו שאהרון מת. שואל הכתב סופר, מה זה ונאספת אל עמך גם אתה כאשר נאסף אהרון אחיך? בלי המילה גם אתה, אתה לא מסתדר. ונאספת, גם, נאספת כתוב בפסוק, ונאספת אל עמך כאשר נאסף אהרון אחיך. ונאספת גם אתה כאשר נאסף אהרון אחיך. מה זה גם אתה? זה מיותר. כותב הכתב סופר תשובה נפלאה ביותר. אדם חי בעולם הזה כדי לקיים מצוות. מופיע בפסוק האחד לפני האחרון בספר קהלת, סוף דבר הכל נשמע, את האלוקים ירא ומצוותיו שמור, כי זה כל האדם. בשביל זה אדם יורד לפה 120 שנה לקיים מצוות. ברגע שהאדם סוגר את העיניים, מסתלק מן העולם, אומר לנו כבר דוד המלך בתהילים, לא המתים יהללויה ולא כל יורדי דומה. יורדי דומה, אלה שנכנסו בידיים של דומה, הוא הממונה על המתים, אין להם שום דבר, לא יכולים להלל, לא יכולים לעשות שום דבר. הבן אדם אבל יכול להמשיך לקיים מצוות גם לי קיום מצוות. איך אומרים חז"ל? כל המניח בן כמותו, אומרים חז"ל, כאילו לא מת. אם אדם מניח בן כמותו, שממשיך לעשות את המצוות, כאילו לא מת. למה אומרים חז"ל? כי ברא קרא דאבוע. הבן הוא הרגליים של האבא. האבא כבר לא יכול ללכת, הוא נמצא בתוך הבור, הוא לא יכול לזוז. אבל הבן בעשיית המצוות פועל מכוחו של האבא. אם הוא פוחל מכוחו של האבא, אז המצוות ממשיכות להזדקף לזכותו של האבא. צריכים לדעת שזה גם לחובה וגם לזכות. הזכות בעשיית המצוות ורחמנא ליצלן בקיום העבירות. גם על זה מענישים את ההורים, ולכן כתוב ספרי חיים וספרי מתים נפתחים, אומרים חז"ל, מביאים את ההורים לדין מחדש על מה שעושים הילדים במהלך השנה. צריך לדעת מזה שהשם ישמור ויציל אותנו. בכל אופן, זה מה שכתוב. אומר הכתב סופר, האדם יש לו תפקיד אחד, לחיות לקיים מצוות, כשהוא מת להשאיר בנים שימשיכו את העבודה שלו. כשהקדוש ברוך הוא מצווה את משה רבינו בפרשת חוקת, לקרוא לאהרון ולאלעזר ולהעלות אותם להור ההר, שם אמור אהרון להסתלק. אומרת התורה פרשת חוקת, קח את אהרון ואת אלעזר בנו והעל אותם הור ההר. אומר שם רש"י, קח את אהרון, מה זה קח אותו? קחהו בדברים, קח אותו בדברים, מה תגיד לו? אשריך, שאתה זוכה למה שאין אני זוכה, שבנך, שכתרך נתון לבנך. אומר הקדוש ברוך הוא למשה, תגיד לו, אשריך, קח אותו בדברים, תגיד לו, אהרון אתה מאושר, שהכתר שלך, כתר כהונה, עובר לבן שלך. הורידו הרי את הבגדים מאהרון הכהן, וכל בגד שהורידו שמה על אלעזר. אשריך, אומר לו משה, מי זוכה לכזה פטירה, שהכתר שלו עובר לבנים שלו, אשריך. משה רבינו התאווה לכזאת פטירה. מה הפטירה? אהרון עולה לאור ההר, בריא עד יום מותו, בהפתעה מוחלטת. אומר לו, הנה, תעביר את הבגדים לבן שלך, אשריך, תראה איזה יופי. משה רבינו התאווה לכזה פטירה. אומר לו הקדוש ברוך הוא, ונאספת אל עמך, גם אתה כאשר נאסף אהרון אחיך, גם אתה תזכה לזה. שואל הכתב סופר, איפה זכה לזה משה רבינו? איפה זכה לזה? הקדוש ברוך הוא אומר לו, ונאספת גם אתה אל עמך כאשר נאסף אהרון אחיך, הוא לא זכה. משה רבינו עלה למות, אף אחד לא היה איתו. מת לבד. רק הקדוש ברוך הוא התעסק בקבורה שלו. לא היה שם לא משה ולא אלעזר.
ולא אהרון, אף אחד לא היה. משה עלה לבד להר, אף אחד לא עלה איתו, והקדוש ברוך הוא התעסק בקבורתו. משה רבינו לא הוריד את הגלימה שלו, והלביש את הבן שלו, לא את גרשום, ואתו לא את אליעזר. לא הלביש לאף אחד גלימה. משה רבינו היה שם לבד. שואל הכתב סופר, אז איך אתה, הקדוש ברוך הוא, קיים את הציווי? ונאספת אל עמך גם אתה, כאשר נאסף אהרון אחיך, התאבאת, אתה תקבל כזה מוות. שואל הכתב סופר, איפה יש כזה מוות? אומר הכתב סופר, בוא נלמד את המדרש שקראנו עכשיו, כיוון שאמר הקדוש ברוך הוא למוישה רבינו, הקרב את אהרון אחיך ואת בניו איתו לכהנו לי. הראה לו למשה רבינו. מה הראה לו? אמר משה, ריבונו של עולם, אתה ממנה עכשיו את אהרון וגם את הבנים שלו? אילו היה אומר רק הקרב את אהרון, משה רבינו לא היה לו שום חלישות הדעת, אבל הוא לא אומר הקרב את אהרון. מה הוא אומר? הקרב את אהרון ואת בניו איתו. אומר משה רבינו, אתה ממנה אותו ואני מושך אותו ביחד עם הבנים שלו. הבטחת לי, ריבונו של עולם, הבטחת לי ונאספת אל עמך גם אתה כאשר נאסף אהרון אחיך. אני לא רואה שאתה מצווה אותי שאני אמנה את הבנים שלי אחריי בהנהגה. בשעה שאמרתי לך, ריבונו של עולם, יפקוד השם אלוקי הרוחות איש על העדה, אמר משה רבינו, למי הוא מתכוון איש על העדה? את מי? אומרים חז"ל במדרש, אמר משה, הגיע הזמן למנות את הילדים שלי לממשיכי הדרך שלי. אם משה רבינו חשב שהילדים שלו ראויים להמשיך את הדרך, סימן שמתאימים לזה מבחינה רוחנית. הקדוש ברוך אומר לו, לא, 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 אתה לא, הבנים שלך לא יהיו. הם לא יהיו ממשיכי הדרך. מי ימשיך את הדרך שלך? יהושע בן נון. נוצר תאנה יאכל פריה, הוא ימשיך. אומר משה רבינו, ואתה אקרב אליך את אהרון, אחיך ואת בניו איתו לכהנו לי. אומר משה, ריבונו של עולם, אני הולך למנות את אהרון ועל המקום למנות את הילדים שלו כממשיכי הדרך. איפה ההבטחה שלך? ונאספת אל עמך גם אתה כאשר נאסף אהרון אחיך. אמר לו הקדוש ברוך הוא, אני לא מבין מה אתה רוצה. לא מבין. תורה שהייתה אצלי נתתי עליך. הייתה לי תורה נתתי לך, אז מה אתה רוצה? מה התשובה? אומר הכתב סופר. מה זה שבן אדם אומר, אני רוצה שהבנים שלי ימשיכו בדרך? מה זה? אני כהן, הבן שלי ממשיך בדרך שלי, לוקח את הבגדים שלי, ממשיך בכהונה. אמר לו הקדוש ברוך הוא, זה סקטור מאוד מצומצם של כהנים. אתה, כל עם ישראל ממשיך בתורה שאתה הבאת. תורה שהייתה לי נתתי עליך, אז כל מי שיושב ועוסק בתורה, יושבים כאן עכשיו ועוסקים בתורה, כל התורה שאנחנו עומדים כאן נזקף לזכותו של משה רבינו. אומרים חז"ל, ברקרא דאבוה, הרגליים של הבן ממשיכים את האבא. אומר הקדוש ברוך הוא למשה, אתה לא צריך את זה. למה אתה לא צריך את זה? מסיבה אחת פשוטה. משום שאתה קיבלת את התורה, ואם אתה קיבלת את התורה, בעצם זה שאתה מקבל התורה, כל תורה ותורה שנלמדת בעולם נזקפת לזכותך. אם ככה, מה אתה בא בתלונות? ואתה הקרב אליך את אהרון אחיך, הראה לו למשה רבינו, איפה הילדים שלי? אומר הקדוש ברוך הוא, ילדים שלך, כל המיליוני יהודים שגמרו השבוע מסכת יומה והתחילו מסכת סוכה, זה הכל שלך, זה הרגליים שלך, זה הברקרא דאבוה שלך, אז מה חלשה דעתך? אומר הכתב סופר, עכשיו תבין מה אמר משה רבינו, מה הרע לו ומה התשובה שהוא קיבל משמיים. אומר הספר הפריון לבעל קיטור שולחן ערוך, איזה נס שמשה רבינו לא מונו הילדים שלו. כי אם התורה הייתה ניתנת למשה רבינו בירושה, התורה הייתה נשארת אך ורק לבניו של משה רבינו. אין דבר כזה שישראל יהיה כהן, כי הכהונה ניתנה לאהרון ולבניו. אין דבר כזה שמי שקיבל מלכות, זה עובר לבנים שלו. מי שסיים מסכת יומה השבוע יודע, אומרת הגמרא, כתר כהונה לקח אהרון וממשיכה לבניו. כתר מלכות קיבל דוד המלך וממשיך לבניו. כתר תורה, אומרת הגמרא, הוא מונח, כל אחד ואחד יבוא לקחת אותו, יכול ללמוד תורה. אומר הספר הפריון, זה מה שאומרים במשנה באבות. אומרת המשנה באבות, את כן עשתך ללמוד תורה, שאינה ירושה לך. התורה היא לא בירושה, התורה ניתנה במתנה. אם התורה ניתנה במתנה, כל אחד ואחד יכול ללמוד בתורה ולעסוק בה. לאחר היסוד הנפלא הזה, הבנו מה הראה למשה רבינו ומה התיקון. רבותיי, הפירוש הבא שנאמר אותו בסייעתא דשמיא,
הוא פירושו של בעל הזרע ברך. הזרע ברך הוא תלמידו של המגלה עמוקות, רבי ברוך ברכיה שפירא, והרעיון שלו הופיע בספר זרע ברך, וכידוע לכולם, בכל נושא שהזרע ברך נוגע בו, הוא פשוט חורש את הנושא מכל השס, מכל כיוון שהוא, ומגלה חידושים עצומים בדברים שלא זפתן עוד מעולם. הדברים שלו מאוד קשים לפענוח, ולכן אומר, הקצה המזלג את היסוד שלו. אני אקדים קודם כל הקדמה לפני הדברים שלו, וברגע שנלמד את הדברים, לכאורה הדברים יקשמו לנו בכלל בלתי הגיוניים בעליל. אבל הדברים יש להם סימוכין בדברי חז"ל קדושים בפרשת כי תשא. רבותיי, פותח הזרע ברך ואומר כך. המנורה, כל הדברים שהיו בה מכוונים כנגד חמישה חומשי תורה. במנורה יש כפתורים, במנורה יש פרחים, במנורה יש גביעים, במנורה יש כל מיני דברים, יש שבעה קנים, במנורה יש גובה, 18 טפחים, הכל מכוון כנגד חמישה חומשי תורה בדקדוק. במנורה שבעה קנים. שבעת הקנים של המנורה, כותב האר"י הקדוש, מכוונים כנגד שבעה התיבות הראשונות של הפסוק הראשון בפרשת בראשית. בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ. יש לך כאן שבע תיבות כנגד שבעת הקנים של המנורה. במנורה, כותב האר"י הקדוש, ישנם 11 כפתורים. 11 כפתורים הוא כנגד הפסוק הראשון בחומש שמות. ואלה שמות בני ישראל הבאים מצרימה את יעקב איש וביתו באו. 11 כנגד זה 11 כפתורים. במנורה ישנם 9 פרחים. 9 הפרחים שבמנורה הוא כנגד הפסוק הראשון בחומש ויקרא. ויקרא אל משה וידבר השם אליו מאוהל מועד למור, 9 תיבות בפסוק הראשון. הגובה של המנורה, כותב האר"י הקדוש, י"ח טפחים. 18 טפחים. 18 טפחים, כותב האר"י הקדוש, הם לא 18 מלאים. המנורה, אם ניקח את הטפח כ-10 סנטימטר, הוא לא 10 סנטימטר מלא, הגובה של המנורה לא 1.80 מטר. הוא 17 טפחים מלאים ועוד קצת. הקצת הזה נחשב לטפח מלא. 17 יש מלאים. אומר האר"י הקדוש, בפסוק הראשון בחומש במדבר, תמצא 17 תיבות. יש במנורה 22 גביעים. בכל אחד מששת הקנים היה 3 גביעים, 3 כפול 6, 18, ובקנה המרכזי היה 4 גביעים. 18 ועוד 4, 22. 22 גביעים הוא כנגד הפסוק הראשון, ואלה הדברים אשר דיבר משה. יוצא שכל הסימנים שנמצאים במנורה, כותב האר"י הקדוש, כך כותב גם הגאון מווילנה, וכך כותב רבי יצחק הרמ"א, כולם כותבים את אותו יסוד, כל הסימנים שישנם במנורה מכוונים כנגד התורה הקדושה. בא רבינו בחיי, בפרשה סטרומו, וכותב 22 הגביעים שנמצאים במנורה, הם כנגד חבית אותיות שבהם ניתנה תורה. אם אתם רוצים, תסתכלו גם ברקנתי, כותב הרקנתי ש-22 הגביעים כנגד פמליה של 22,000 מלאכי השרת שליוו את הקדוש ברוך הוא בשעת נתינת התורה. בא חתם סופר ואומר, יש במנורה יש 6 קנים והנר השביעי, 6 הקנים כנגד 6 סדרי משנה, זמן נקת, זה 6 הקנים. רבותיי, יוצא שכל המנורה הזאת, על כל הדברים שבה, הכפתורים, הגביעים, הפרחים, הגובה, הכל מכוון לחמישה חומשי תורה. אם רוצים להוסיף את זה, זה כבר לא כותב הזרע ברך. כל השמן רומז לחוכמת התורה. אני לא נחשב עכשיו להסביר, זה קשור יותר לחנוכה, ידוע לכולם. השמן רועד, גמרא במסכת ברכות, אומרת הגמרא במ"ז. הרואה שמן זית בחלום, אומרת הגמרא. יצפה לחוכמה. שלח יואב, שלח אישה לקרוא אישה חכמה. מאיפה? תקוע. שואלת הגמרא מסכת מנחון, מה יש בתקוע? אומרת הגמרא, למה בתקוע מגדלים שמן, ושמן זה סגולה לחוכמה. חוכמה לא הכוונה ל-IQ גבוה. חוכמה הכוונה למי שיש לו חוכמת התורה. יוצא שגם השמן הוא רמז לחוכמה. חוכמת אדם תאיר פניו. החוכמה של האדם מאירה לו על הפנים. יאירו שבעת הנרות. רבותיי, אנחנו לא רוצים להיסחף יותר מדי, נעצור פה. בא הספר זרע ברך וזורק פצצה. משה רבינו שבר את הלוחות. הוא יורד מן ההר, שבוע הבא נקרא את זה בעזרת השם פרשת כי תשא. משה רבינו יורד מההר, רואה שעם ישראל עושה עגל, לוקח את הלוחות, טרח זורק אותם.
שואל הזרע ברך שאלה עצומה, כשקראתי אותה פעם ראשונה קיבלתי צמרמורת. מי התיר לך לשבור לוחות שלו שלך? קיבלת רשות לשבור את הלוחות? מאיפה כתוב נתן לו? בלוחות השניות. סול לך שני לוחות אבנים, השניות שלך. פחותיות, ולכן מה? תניח את זה בצד. זה שלך? מישהו נתן לך אוטו, אומרת מה, ברח המנוע, לכן מה? אני אפוצץ גם את הבודי? שים בצד, תמשוך המברקס, שים בצד. שקראתי את זה המצאת מריבונה לכולמה. 50 שנה אתה לומד רשי. 50 שנה אתה לומד מדרש. אומר המדרש, כרשי כותב את זה, בפסוק האחרון בתורה, לעיני כל ישראל, אומר רשי, אמר לו הקדוש ברוך הוא, ישר כוחך ששיברת את הלוחות. ישר כוחך? נכון, כך כתוב ברשי. המקור הזה דברי מדרש, פרשת שבוע הבא. אשר שיברת, אומרים חז"ל, ישר כוחך ששיברת, תודה רבה ששברת את הלוחות. בא ספר זרע ברך, אומר, מי תיר לך לשבור לוחות? זה שלך? זה לא שלך. מה אתה שובר? לא, לא נתן לו. כתוב שהוא נתן לו להעביר את זה. הלוחות השניות היו שלו, פסול לך שני לוחות אבנים. זה יהיה שלך. קודם לכן נתן לו את זה? לא נתן לו את זה מתנה בשביל לשבור את זה. משה רבינו למד קל וחומר, שתהיה קלה תחת החופה. הכל קל וחומר בסדר גמור. קיבלת... אני לא חולק על זה, אבל אומר, קיבלת רשות? לא קיבלת רשות עדיין. הוא טוען שלא. הוא טוען שהקל וחומר לא רשות. אתה צריך לקבל רשות. אתה יכול, שמה, קל וחומר אומר לי שאני צריך לשבור. תשאל, ריבונו של עולם, לשבור או לא? שרבנו לא שבר. השברת לוחות בלי לקבל רשות. רבותיי, חשבתי שזו שאלה רטורית. הוא רוצה לשאול את השאלה כדי להגיד תשובה, כדי שנבין משהו שהוא רוצה. רבותיי, הוא מביא לזה ראיה מפורשת בדברי מדרש. אני רוצה להקריא בפניכם דבר שישבור, דבר שכולנו מכירים אותו שנים על גבי שנים. ישר כוחך של שיברת. אני מקריא מדרש רבה, פרשת כי תישא, פרשה מ"ו אות א'. ראה משה שאין לישראל עמידה. משה רבינו יורד ורואה את העגל, אומר, שמשמעו, עם ישראל לא יוצא מהחטא הזה. החטא הזה הוא לעד, אין יציאה מהחטא הזה. הלך משה וחיבר נפשו עמהם. אמר משה, מה? כולם עשו את העגל או שלא מכרו. היחיד שלא היה פה כשעשו את העגל, זה אני. אומר יוצא שאני היחיד שלא חטאתי. אני הולך להצטרף עמהם, גם אני בחבילה. מה עשה משה? לקח את הלוחות ושבר אותם. ואמר משה לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, הם חטאו שעשו את העגל, ואני חטאתי ששברתי את הלוחות. קל וחומר, קל וקלה תחת החופה, קל וחומר מפסח. איפה קל וחומר? אומר משה רבינו, חטאתי ששברתי את הלוחות. כל הקל וחומר אומר, לא רלוונטי, תשאל רשות. אם אוכל אתה לי, הם לישראל על חטא העגל, מכל גם לי על שבירת הלוחות, שנאמר, ואתה אם תישא חטאתם, כן לחטאתי מכל. ואם אין, אם אין אתה מוחה להם, אל תמחול לי, אלא מחני נא מספרך אשר כתבת. אומר רב אחי, לא זז משם משה, עד שפנה חטיה שלהם. משה רבינו לא עזב את המקום עד שהוא הודיע לו שהוא מוחה לו על החטא, שנאמר ויפן וירד משה. כיוון שפנה חטיה שלהם, כיוון שמשה רבינו הצליח להשיג כפרה על חטא העגל, אמר משה, היה להם לישראל מי שיבקש להם. עם ישראל, אני עמדתי, ביקשתי, השגתי להם כפרה. אני, מי יבקש עליי, אומר משה. אני שברתי את הלוחות, מי יבקש בשבילי? התחיל מצטער על שבירת הלוחות. רבותיי, עד כאן קטע ראשון במדרש. רבותיי, הבנו. הדבר הזה של שבירת הלוחות הוא דבר לא מובן. אנחנו אומרים, ישר כוח ששיברת. ישר כוח, כותב רשי, אומר המדרש, הכל בסדר גמור, אבל שואל הזרע ברך, מי התיר לך לשבור את הלוחות? הנה, משה רבנו שבר את הלוחות, ואומר ריבונו של עולם, חטאתי. איפה נתכפר משה רבנו על שבירת הלוחות? לאוקיינוס. שאלה טובה מאוד. אין לי תשובות. אין לי תשובה. מאיפה הבאת את האוקיינוס הזה?
זה בתיקון יסוד נמצא. זה בתיקון יסוד? בהידרה זה נמצא. בהידרה זוטה. מה זה, אומרים את זה בתיקון, לא? משובבים אומרים את זה. אוקיי. תראה לי את זה, אני אראה מה המדרש מתכוון. רבותיי, משה רבינו אומר, שברתי את הלוחות, מי מחפר לי על זה? אומר הזרע ברך, רבותיי, זה פרשת השבוע שלנו, שימו לב. אומר הזרע ברך, בוא נתחיל ללמוד את הפרשה, ואתה תצווה את בני ישראל ויקחו אליך שמן זית זך. הייתכן? למה בא בחיבור, שואל הזרע ברך? אתה תצווה את בני ישראל. למה כתוב ואתה תצווה? למה באף כלי לא כתוב ואתה תצווה? אומר הרמב"ן, רק אתה מצווה. כל שמן צריכים להביא אליך. שואל הזרע ברך, למה? למה צריכים להביא אליך? כל כלי לא צריכים להביא אליך, עצים למערכה לא צריכים לבוא, וחיטים ללחם לא צריכים לבוא, וכבשים לתמידים לא צריכים לבוא, רק השמן צריך לבוא, מה יש? אומר הספר זרע ברך פשוט מאוד, אומר מוישה לפני הקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, לעם ישראל השגת מחילה על חטא העגל. איך השגת מחילה? ויקחו לי תרומה מאת כל איש אשר יתבנו לי, בוא תיקחו את תרומתי. וזאת התרומה אשר תיקחו מאיתם, זהב הכסף ונחושת. אומרים חז"ל, הבאנו את זה בשבוע שעבר, אומרים חז"ל בתנחום הפרשה תרומה בעוד חטא, יבוא זהב שבמשכן ויחפר על הזהב של העגל. יוצא שהקדוש ברוך הוא נתן לעם ישראל כפרה על חטא העגל לעשות משכן. אומר משה, ריבונו של עולם, לעם ישראל נתת כפרה, יעשו את המשכן ויתכפרו על חטא העגל. אני ששברתי את הלוחות, מה תהא כפרתי? במה אני מתכפר? אומר לו הקדוש ברוך הוא, ואתו, הכפרה שלך, פרשה סטרומה, נאמרת התורה כפרה לבני ישראל על חטא העגל. משה רבינו הרי לא היה בחטא העגל, אם הוא לא היה בחטא העגל, אז הוא לא צריך כפרה בבניית המשכן. מה הוא צריך כפרה? השבירת הלוחות. אומר לקדוש ברוך הוא, ואתו, אתה יודע מה אתה תעשה לכפרה ששברת את הלוחות? תצווה את בני ישראל ויקחו אליך שמן זית זך. קטית למאור, לעלות נר תמיד. אתה מטפל במנוירו, אתה עושה את המנוירו. את השמן מביאים אליך, רק אתה מתעסק במנורה. למה? אומר הזרע ברך, כי המנורה מכוונת כנגד חמישה חומשי תורה. שבע הקנים כנגד הפסוק הראשון בבראשית. וההמשך הסברנו, החבית גביעים כנגד הפסוק האחרון בבילה הדבורים. והתשע כנגד ויקרו, והיוד א' כנגד שמות, והיוד ז' כנגד במדבור. יוצא שכל דבר מכוון כנגד חמישה חומשי תורה. אמר לו הקדוש ברוך הוא, ואתו, הם מתכפרו במשכון. במה אתה מתכפר ששברת את הלוחות? ויקחו אליך שמן זית זך. אתה תיקח את השמן, ואתה תטפל במנוירו, ואתה תיקח את המנוירו, ותנסה לדפוק מכל הכיוונים, ולא תצליח, ויראה לך גבריאל, ויראה לך מיכואל, ואתה תיקח, ושוב פעם נתקשה, ושוב פעם בנה, ושוב פעם עשה. אתה תבנה את המנורה כתקנה, על זה שאתה שברת את הלוחות, תעשה את המנורה, שכנגד תוירו שבעל פה, יענר תמיד שישנו במשכן, כי על פי שניים עדים יקום דבר, כותב הקליוקור. בפנים יש לך את הלוחות של מן וסמך היו עומדים. בחוץ יש לך את המנוירו. שברת את הלוחות והנה כל ישראל. אז מה תהיה הכפרה? יהיה לך הכפרה במנוירו שאתה מתעסק איתה. ויביאו אליך את השמן ואתה תעסוק בה. זה יהיה כפרה למה שמוישה רבינו. לכן ישבה בחיבור כאן. ואתו, הם התכפרו בפרשה הקודמת, פרשה סטרומו, ואתו, מתי אתה מתכפר? ויקחו אליך שמן זית זך. עכשיו אתה מבין למה זה נמצא כאן, ויקחו אליך שמן זית זך. שאלנו, תביא את זה אחרי הבנייה. אמר מוישה רבינו, הם התכפרו כבר, במה אני מתכפר? אומר הקדוש ברוך הוא רגע אחד. לפני שאני מצווה על הבגדים, בוא נסגור את החשבון עם מוישה רבינו. נגיד מה הכפרה שלו, במה הכפרה שלו, ואתה תצווה את בני ישראל. רבותיי, לאחר הפצצה הנפלאה הזאת, בוא נלך עוד שלב אחד, בסייעתא דשמיא. מוישה רבינו רוצה כפרה. אומר הזרע ברך, עכשיו בוא נלמד ביחד את המדרש. ואתה הקרב, אולי דרך אגב עוד בשפה אחת, ראיתי לפני שנים, אני חושב שראיתי את זה בספר חקרי לב, שם ראיתי את זה. הוא אומר החקרי לב, עכשיו תבין טוב מאוד. בפרשה סטרומו לא מופיע שמו של אהרון הכהן. בפרשה סטצווה,
לא מופיע שמו של משה רבינו. למה? התשובה פשוטה מאוד אומר. בפרשס תרומו, זה הכפרה על חטא העגל. חטא העגל מי עשה? אהרון הכהן, הוא לא משמיע. בפרשס תצווה, על מה הכפרה? על שבירת הלוחות. מי עשה? משה רבינו. השמו לא מופיע בפרשה הזאת. לכן זה מחולק טוב מאוד. כאן הכפרה על אהרון הכהן, לא מוזכר שמו של אהרון. כאן הכפרה על משה רבינו, לכן השם שלו לא מוזכר. עד כאן רבותיי היסוד הבא. בא הספר זרע ברך ואומר, עכשיו בואו נלמד מחדש את המדרש. ואתה קרבג לך את אהרון הכי חבד בניו איתו לך ענו לי. כיוון שאומר הקדוש ברוך הוא למשה רבינו, ואתה קרבג לך את אהרון אחיך, הרע לו למשה רבינו. משה רבינו, מה רע לך? מה רע לך? תורה שהייתה בידי נתתי עליך, מה רע לך? אומר הספר זרע ברך, בוא נלמד כאן מה קרה. שהקדוש ברוך הוא ראה שמשה רבינו הרע לו, היה למשה רבינו שאלה עצומה. תוירו שהייתה אצלי נתתי לך, למה נתתי לך את התורה? אומרת הגמורה במסכת שבת, בדף פיתת, נקרא חלק מהגמרה בפנים, כולנו מכירים את הגמרה הזאת. אומרת הגמרה, בשעה שהקדוש ברוך הוא אמר למשה רבינו, תיקח את התורה, הוא יורד למטה עם שני הלוחות העדות בידו, בא השטן לקדוש ברוך הוא, אומר, ריבונו של עולם, תורה שהייתה כאן איפה היא? אמר לו, נתתי על הארץ. הלך משה רבינו אצל ארץ, שאל איפה התורה, אמר לא אצלי. הלך אצל ים, שאל איפה התורה, אמר לא אצלי. הלך אצל תאום, שאל איפה התורה אינו אצלי. חזר לפני הקדוש ברוך הוא ואומר, ריבונו של עולם, חיפשתי בכל הארץ ולא מצאתיה. הייתי גם ביבשה, גם בים, גם בתהום. לאף אחד זה לא נמצא. אומר לה הקדוש ברוך הוא, לך אצל בן אמרם. תלך אצל בן אמרם. צריך להבין כאן את המילה הזאת, מה זה לך אצל בן אמרם. כולנו יודעים שמכנים את מישהו לא בשם שלו, זה כינוי גנאי. כשכלב רצה להשתיק את כולם, בשעה שהוא חזר מהמרגלים, ורצה להגיד שהארץ הזאת טובה, מה הוא אמר? וחוזו בלבד עשה לנו בן אמרם? שכולם שמעו שכלב אומר בן אמרם, וואו, הנה, הוא הולך איתנו, יופי, שקט שיהיה פה. ואחרי זה הוא התחיל להגיד, חזו בלבד עשנו בן אמרם, קרא לנו את הים, הוציאנו ממצרים, רואים שקוראים בן אדם בשם בן אמרם, מדוע לא בא? בן ישי, לא קוראים לו דוד, רצו לכנות אותו בקנוגנק, לא, בן... לא מכנים את השם שלו בכלל, אומר הקדוש ברוך הוא לשטן, לך אצל בן אמרם. ראיתי פעם אחד המפרשים שם בגמורה בשבת אומר, לך אצל בן אמרם. מוישה רבינו כבר לא נמצא כאן, הביטול של מוישה רבינו, הוא מחק את עצמו לגמרי. והאיש משה ענב מאוד מכל אדם אשר אמנם, מוישה רבינו איננו כאן. לך אצל בן אמרם. מוישה רבינו קיבל את התורה כי הוא לא נמצא כאן. מוישה קיבל תוירו מסיני, הוא האדם הכי נמוך אשר הפני אדמה כמו שער סיני. לך אצל בן אמרם. הוא בא אצל בן אמרם, הוא אומר לו, משה, תורה שנתן לך הקדוש ברוך הוא הכני, אומר לו, וכי מה אני שנתן לי הקדוש ברוך הוא תורה? לי הקדוש ברוך הוא נתן תורה? אומר לה הקדוש ברוך הוא למשה, משה, בדי אתה? מה אתה אומר לו? מי אני? מה אתה בדי? אומר לפונוב, ריבונו של עולם, חמודה גנוזה יש לך שאתה משתעשע בה בכל יום, אני אחזיק טובה לעצמי? אני אחזיק טובה לעצמי שנתת לי תורה? אומר לו הקדוש ברוך הוא, איל ומעטת את עצמך, תיקרא על שמך. שנאמר, זכרו תוירס מוישה עבדי. עד כאן דברי הגמרא. שואל הזרע ברך, מה את אומרת? השטן אומר, תורה שהייתה כאן נחני. מה, הוא לא ראה את משה רבנו יורד עם שתי לוחות העדות? מה, כולם ראו, משה רבנו בא, מה דיברנו בשבוע שעבר? שאלו מהלכי השרת, מה לילוד אישה בינינו? מה מחפש פה לילוד אישה? מה אמר הקדוש ברוך הוא? לקבל את התורה בה. אז כולם ראו שם, גם השטן. מי נתן למשה רבנו את הקטורת? מי נתן לו את הקטורת? השטן, אתה יודע שמשה לקחת את הלוחות. איפה התורה? מה אתה לא יודע? הוא קח את התורה, היית שם. מה אתה שואל איפה התורה? אומר הספר זרע ברך לא, זה הנידון. מה הנידון? חוץ מהתורה הקדושה, נתן הקדוש ברוך הוא למוישה רבינו. גם פלפולו של תוירו, גם הלוכה של תוירו, גם הגדתה של תוירו, הכל הקדוש ברוך הוא נתן למוישה רבינו. נתן את זה למוישה רבינו, שואל איפה זה? ריבונו שם, נתת לו את הלוחות? אבל פלפול התוירו כבר לא נמצא כאן, אגדה של תוירו לא נמצא כאן, פסק של תוירו לא נמצא כאן, שום דבר לא נמצא, איפה זה? אמר הקדוש ברוך הוא, נתתי את זה למוישה רבינו בגלל הענווה. אם כך אומר הספר זרע ברך, אומר לה הקדוש ברוך הוא, הרו לו למוישה רבינו? אתה רע לך שאהרון אחיך התמנה? איך יכול להיות אדם שקיבל תורה בגלל הענווה שלו,
נהיה לא רע שאהרון אחיו קיבל תפקיד. זה מתאים לאדם שהוא ענב? איפה זה מסתדר עם הענבה שלך? אומר הספר זרע ברך, אני אגיד לך מה קרה. מוישה רבינו ידע שהתפקיד מגיע לאהרון הכהן. רק מוישה רבינו חשש כאן מדבר אחר. מוישה רבינו חשב שמה שהקדוש ברוך הוא אמר לאהרון הכהן, ואתה הקרב אליך את אהרון אחיך, היות ושני הפסוקים הראשונים בתחילת הפרשה עוסקים בכפרת משה רבינו על מה שהוא שבר את הלוחות, ואתה תצווה את בני ישראל, אמר לו הקדוש ברוך הוא, אתה שברת את הלוחות, מה התקנה שלך שתתעסק בעניין המנורה? ומיד אחרי שהוא גומר את זה אומר לו, ואתה הקרב את אהרון אחיך. אומר משה רבינו, למה זה מופיע כאן ואתה הקרב את אהרון אחיך? מה התשובה? פירוש הדבר שהקדוש ברוך אומר, אתה גם תתקן את זה וגם אתה לא תהיה כהן. זאת אומרת, חלק מהכפרה של משה רבינו על שבירת הלוחות זה זה שהוא א' כל התעסק במנורה והוא גם לא יהיה כהן. הראה לו למשה רבינו שזה העונש שהוא קיבל. אמר לו הקדוש ברוך הוא, עונש? איזה עונש? על מה אתה מדבר? ישר כוחך ששיברת! עונש! שכר אני נותן לך ששיברת. איזה שכר? תוירו שהייתה אצלי נתתי עליך, זה השכר שקיבלת. איפה השכר? אומר הזרע ברך, בוא נקרא עוד קטע במדרש. ברגע ששבר משה את הלוחות, אמר לו הקדוש ברוך הוא, אל תצטער. לוחות הראשונות שהיו לך, רק 10 הדיברות היו שם. הלוחות השניות שאני נותן לך, יש בהם הלכות, מדרש ואגדות. לא רק תקבל לוחות, תקבל את הכל. גם מדרש, גם הלכות, גם אגדות, אומרת הגמור בן אדורים, גם פלפולו של תוירו קיבל משה רבינו. אומר הקדוש ברוך הוא, אתה בא ואתה אומר, עונש? ואתה הקרב אליך, הרע לו למשה רבינו על העונש? אומר, איזה עונש? שכר אני נותן לך. בלוחות השניות פסול לך 2 לוחות אבנים. הלוחות להיות שלך, אני נותן לך פלפולו של תוירו, אגדות, הלכות, אתה מקבל שכר, ישר כוחך ששיברת. אז מוישה רבינו מצד אחד צריך כפרה על זה שהוא שבר בלי רשות, ועל זה אומר לו, ואתו תצווה את בני ישראל, ויקחו אליך שמן זית דך, תטפל במנורה, זה יהיה כפרה. ומשה רבינו, אולי גם בגלל זה אולי נתן לי כהונה, מה פתאום? אתה תקבל את הכהונה, תקבל מה שמגיע לך, הכל בסדר גמור. אבל מה? אומר לה הקדוש ברוך הוא, תקבל תוספת בלוחות השניות. אם ככה נוכל להבין מהו ואתו תצווה, ולמה זה נכנס כאן בצמוד לפרשת סטרומו. לאחר כל הדברים שאמרנו, רבותיי, בואו נשכח את הכל, ונגיע אל הדובדבן. שימו לב לרעיון נפלא שמצאתי בספר אור גדליה. הוא אומר אותו, הוא אומר, ראיתי את זה באיזה ספר, ואינני זוכר איפה ראיתי. אני מצאתי בסייעתא דשמיא את הספר, שאותו ראה אור גדליה, מצאתי אותו השבוע, נקרא תכלת מרדכי של המהרש"א מבלזן. רבי שלום מרדכי הכהן שבדרון, הסבא של רב שלום שבדרון הידוע, המהרש"א מבלזן. אומר המהרש"א מבלזן, הוא מביא קצת נוסח אחר של המדרש שכתוב אצלנו, אבל זה לא משנה, אפשר להשתמש עם אותו נוסח. כתוב במדרש, ואתה הקרב אליך את אהרון אחיך, כיוון ששמע משה רבינו שהוא צריך לקרב את אהרון אחיו, הרו לו למוישה רבינו, נהיה לו רע. אומר לה הקדוש ברוך הוא, נהיה לך רע? תורה שנתתי לך, נתתי לך תורה, על מה נהיה לך רע? שבלי התורה הזאת איבדתי את עולמי? הנוסח שמביא המהרש"א מבלזן הוא נוסח קצת שונה. הרה למשה רבינו בעינוב, הוא מוסיף עוד מילה אחת, הרו לו למוישה רבינו בעינוב. מה נפקמינה, אם זה בעינוב או לא בעינוב, הוא יש לו נפקמינה. אנחנו במדרש שלפנינו לא כתוב בעינוב. הרו לו למוישה רבינו. אומר הספר המהרש"א מבלזן, מביא אותו הספר אור גדליה ברעיון נפלא ביותר. חס וחלילה! לעלות על בדל הדעת שהרו לו למוישה רבינו. הרו לו למוישה רבינו שאהרון אחיו יתמלא להיות כהן? מה הרו לו למוישה רבינו? משה רבינו לפני 8 פרשיות קראנו בתורה. בפרשת שמואל, שלח נביא תשלח, אני לא הולך. שלח נביא מי שאתה רגיל לשלוח, אני לא הולך לפגוע באח שלי. מוישה רבינו לא הולך לפגוע באח שלו. וחז"ל אומרים, מי יתנך כאח לי? אין אחים כאלה בבריאה כמו משה ואהרון. אומרים חז"ל, זה כאן אהרון שיורד על פי מידותיו, אומרים חז"ל.
בשעה שמשכו את אהרון, משה רבנו היה ביחד איתו כאילו שמשכו אותו. משה ואהרון כאלה אחים, הראה לו למשה רבנו למנות את אח שלו הגדול ממנו? אתה יכול להאמין דבר כזה? אומר הספר המהרש"א מבלזן, מביא אותו הספר אור גדליה, חס וחלילה. אומר משה רבנו לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, אני רוצה לשאול שאלה, אתה יכול להסביר לי למה אני צריך לקרב את אח שלי? למה אני? כשנגלית אליי בסנה בפרשת שמות, שלחת מישהו למנות אותי? נגלית אליי בסנה ואמרת לי, משה, אתה הולך להיות הגואל של ישראל. לא שלחת מישהו, אתה באת ואמרת לי, אתה תהיה הגואל. אתה אמרת לי. אומרים חז"ל ששם בפרשת שמות, אמר לו הקדוש ברוך הוא, אחרי שבעה ימים, שמשה רבינו מנהל עם הקדוש ברוך הוא מסע ומתן, אומר לו הקדוש ברוך הוא, והנה אהרון אחיך הלוי יצא לקראתך, אומרים חז"ל, אתה היית אמור להיות כהן, והכהונה תעבור לאהרון אחיך. משה רבינו יודע שהוא לא יהיה כהן, הוא יהיה המנהיג ולא יהיה כהן, כהן יהיה אח שלו. מה זה הרו לו למשה רבינו? אומר המהרש"א מבלזן, אמר משה, ריבונו של עולם, תרשה לי לשאול שאלה, למה אני האח הקטן של אהרון הכהן צריך לגשת אליו ולמנות אותו? למה לבזות את האח שלי? למה לבוא שאני אמנה אותו? ריבונו של עולם, אתה לא יכול לקרוא לו ולמנות אותו? אני צריך לעשות את זה? למה כמו שמנית אותי בסנה תמנה אותו? למה אתה אומר לי ואתה הקרב אליך את אהרון אחיך? תקרב אותו לבד! תקרא לאהרון, תגיד לו, אהרון, אחיך מנהיג ואתה כהן. למה אני צריך לעשות את זה? הרו לו למוישה רבינו שהוא שוב פעם צריך לפגוע באח שלו. אני הולך לפגוע באח שלי? אני לא הולך. אומר לה הקדוש ברוך הוא, תוירו שנותתי לך, הייתה אצלי ונתתי לך. דיברנו בשבוע שעבר, ויקחו לי תרומו. אומרים חז"ל, ויקחו לי, ויתנו לי. מה זה ויקחו? אומר הקדוש ברוך הוא, נתתי לכם את התורה? מה ההמשך? משבוע שעבר כבר אין זיכרון. נמכרתי מה? נתתי לך את התורה, נמכרתי ביחד איתה. אומר הקדוש ברוך הוא, מה אתה רוצה? תוירו שהייתה אצלי, נתתי עליך. אם נתתי לך את התורה, דיברנו כבר בשבוע שעבר. ויקחו לי ולא ויתנו לי. לקיבלתם את התורה, לקחתם אותי איתה. אם לקחתם אותי איתה, כשאתה עמוד התורה מדבר, אז מי מדבר? הקדוש ברוך הוא מדבר. אחרי שנתתי את התורה, אני בתוך התורה. איפה נמצאת התורה? אצלך. אומר הקדוש ברוך הוא, רציתי לגלות כאן את הכלל. שטוירו היא הממנה, וטוירו היא הממנה, וטוירו היא הממנה. שנאמר, לקחתם את התורה, נמכרתי עמה. אז מה אתה אומר, משה רבינו? שאני פוגע באהרון אחיך? אני שולח אותו לפגוע בך? אם התורה לא הייתה ניתנת, כמו שהיה כשמיניתי אותך, אז אני נגלה לך בסנה, ואני אומר לך. אם עדיין לא הייתי נותן את התורה, אז אני נגלה לאהרון הכהן, ואני אומר לו, אתה כהן. אחרי שנתתי את התורה, נתתי לך את התורה, אז אתה נמכרתי עמה. כשאתה ממנה בכוח התוירו, זה אני ממנה. למדנו מכאן מה פירוש הדבר, ותעקרי ולכו. הרו לו למוישה שיש כאן פגיעה. אומר הקדוש ברוך הוא, אין שום פגיעה. כשאתה ממנה, התוירו ממנה, ואני ממנה. הכל הוא אותו אחד. אם ככה בסייעתא דשמיא, נוכל להבין מה שכותב האור החיים הקדוש, ובזה בעזרת השם נסיים. כותב האור החיים הקדוש, הגלות הראשונה שיצאנו ממנה הייתה בזכותו של אברהם אבינו. זו גלות בבל. הגלות אחרי זה נוצרנו בזכותו של יצחק אבינו. הגלות השלישית נוצרנו בזכותו של יעקב. אנחנו בגלות הרביעית והאחרונה. הגלות הרביעית והאחרונה, מי שיגאל אותנו הוא משה רבינו. משה רבינו הוא זה שיגאל אותנו בגלות הרביעית. כותב האור החיים הקדוש בפרשת השבוע. הקדוש ברוך הוא יגאל אותנו, משה רבינו יגאל אותנו. ולזה נתארך הגלות, כי כל עוד שאין עוסקים בתורה ובמצוות, אין משה חפץ לגאול עם הבטלים מן התורה. בטלנים, משה רבינו לא רוצה לגאול. אם ככה, ברוך השם רבותיי, נמצאים בשילי הגולס, ברוך השם, מאות אלפי יהודים הוגים בתורה, בבתי הכנסיות, בהיכלי התורה, בהיכלי הכוללים.
מאות אלפים ברחבי העולם. מיליונים עוסקים בתורה זמן קצוב. כמה מיליונים סיימו השבוע את מסכת יומה והתחילו בסייעתא דשמיא מסכת חדשה. מיליונים בעולם. פונים אנו לקדוש ברוך הוא ריבונו של עולם. משה רבינו אינו חפש לגאול עם הבטלים מן התורה. אדרבה ואדרבה. יש כאלה שרוצים לעקור מאיתנו את התורה. יש כאלה שחושבים יחנקו. אבל התשובה שהקדוש ברוך הוא כתב כבר בתחילת פרשת שמות. כאשר יענו אותו כן ירבה וכן יפרוץ. התורה ממסור את הנפש עליה. הקדוש ברוך הוא ייתן בעזרת השם כוחות להתמודד עם כל הניסיונות. כולנו נלך בעוז ובגאון לקבל פני משיח תזכנו עם מוישה רבינו במהרה בימינו אמן ואמן.